Israel offers beaches, holy sites, Mount Hermon where you can ski in winter, the desert, and several problems relating to security, and now earthquakes. שהיה שכל הרצפה רעדה, הכל זז, המסעדה, כל הכלים במסעדה, הכל זזו, ומה שהיה הכי מפחיד, זה היה הקטע של הים, שהגל של המים עלה בצורה כזאת, כאילו הוא בא לשטוף אותנו. התפעד זה מאזור ירדן, בא לכיוון ברמת, וואי, רעידת אדמה, מים. היה שתי דקות, אבל שתי דקות נצח, אתה רואה ככה, אתה לא יודע מה לעשות. עד עכשיו הרגליים שלי רועדות, זה היה משהו מדהים. כאילו כל ים המלח עלה מהקרקע שלו ובא לגובה שלנו. גל כזה, אתה יודע, כמו שאתה רואה בסרטים. אמרתי, וואי, המים מגיעים אלינו. ואז אתה יודע, פתאום התח, כאילו הכל נפל. At 11 Tuesday morning, two earthquakes measuring 3 and 4.5 on the Richter scale were felt across the country. Israelis in Jerusalem, Haifa and Tel Aviv said they felt their homes shake.